זה בכי, אני כן אגנתי יחד. לא מאחורה. לא, אתה לא יודע לפחות כדורים? למה לא? נראה לי אתה לא אוכל טוב. אתה לא אוכל טוב. מה זה? לא, אתה אוכל טוב. כל היום פיצות ו... אני אוכל הרבה קופצ'ק וחלב, זה עושה אותי חזק. בגלל זה אני היה כאלה צ'יפסים. בגלל זה הציפורניים שלך מהרגליים נראות ככה. שנייה, לא על זה. מישהו רוצה משהו רע? לא רוצה שחור. איזה שחור? חי? מבין מה זה? יפה, מורן? ליאון, יוסי? אתה יודע מה שעשה לי גם לשים על תפסולה. רותי? אני רוצה קפה. נס, נו. אני? אמרת הפוך, הפוך זה נס. כשאני בא בחיים קפה או מה אתם תעשה? תביא לי מה, אני חושב משהו ככה. לא עשית לי רק יואל. הנה, אמרתי לך, אני קצת... גם במרקש, ראית? לא, ראיתי שהם היו במשהו של טורקים. ראיתי, יפה מאוד, זה היה מושלם. יאללה, כמה סוכר? תרימי את הגיטרה, אני אהיה לך כזה רעש יפה, תרימי. תרימי את הגיטרה. מה אתה רוצה לראות? כן, ראית? תרימי. זה נותן לך קול של גיטרה חשמלית. שמעת? גיטרה חשמלית כאילו של דברים. למה? זהו, נגמר. מה נגמר? יש 3 אצבעות, 3 מקומות. הכי קל, אני מנגן על 5. מה אתה מתלהב? כמה התאמנת בשביל להגיע לכאן? כמה? כל היום. אוי, זה מה זה? היית טובה לך. יש לך את התנועה. גם מה יש לי בשירים האלה, ברוצים מדי. הם נשמע דבר ברוצים. היית בסוף השיר, תביא פעם אחת, טוב. היית 91% מהשיר. אתה עושה עכשיו יענה?